היי, אני דורון ואני עובד עם פזית כבר המון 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 שנים. האמת שאני זה שמצלם את הסרטונים שלה. רוב הסרטונים שאתם פגשתם, שאתם תפגשו בעצם בטארגט 100, אני צילמתי וערכתי. אני חייב להגיד שבתור מישהו שהסרטונים והמידע שפזית נותנת מחלחל פנימה ויורד וממש משתרש לי עמוק עמוק בנשמה, זה מדהים, זה שינוי אמיתי, זה שינוי שקורה וזה שינוי בריא. הילדים שלי זה ברמת, אני לא איזה מתחסד והם אוכלים ממתקים, אבל הבחירה שלהם בבוקר זה לאכול ירקות, לאכול גזר, לאכול מלפפון, זאת אומרת בא להם חטיף, הם אוכלים חטיפי גזר. אז זה עובד, זה בריא, זה מדהים, וואלה, פזית שינתה לי המון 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 דברים בחיים. אז שיהיה בכיף ובהצלחה.